רבנו גילה עצה נפלאה מאוד לתיקון האבונות, אבל רבנו אמר, זה לא רק לתיקון האבונות, זה גם מאיר בתוכנו את האמונה ואת הקשר לקדוש ברוך הוא. והעצה זה 10 מזמורי תהילים שנקראים תיקון הכללי, שהם עוזרים מאוד, כשאדם זוכה להגיד כל יום תיקון הכללי, ויש בזה בחינה שנקראת כל המרבה הרי זה משובח, אם אפשר להגיד את זה פעמיים, 3 פעמים כל יום. אומר רבנו שנמשך על האדם אמונה ושמירה מאוד גדולה, כי אחד הדברים שאנחנו מתמודדים איתם היום זה מצבי נפש של הרגשות מאוד לא נעימות שעוברות עלינו, לפעמים כעסים, לפעמים פחדים, לפעמים מצבויות, דיכאונות. כמעט כל הדור עובר טלטלות רגשיות מאוד מאוד גדולות. התיקון הכללי זה עזרה מאוד מאוד גדולה, ככל שאדם זוכה להתמיד באמירת תיקון הכללי לפחות פעם אחת כל יום, וכמו שאמרנו, אם אפשר יותר מזה, נמשך שמירה ואמונה ודעת לאדם במשך מה שהוא צריך לעבור במשך היום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.